שלום לכולם. כפי שראיתם כאן, השסע הכללי בחברה הישראלית יכול להיות גדול מאוד וקיצוני מאוד לעתים. אני שחר בר, והיום אני אדבר על השסע בין חרדים וחילונים, ויותר ספציפית, אני אדבר על נתינת כספי מדינה לאברכים. כידוע, מדינת ישראל היא יהודית ודמוקרטית, והשילוב בין השתיים הוא בעייתי מאוד. נתינת כספים לאברכים זו אחת מהתוצאות של השילוב הבעייתי הזה. מצד אחד יש לנו מדינה דמוקרטית, בה מחובת כל אזרח להביא מיסים למדינה, ושהמדינה תתמוך בו בחזרה. מהצד השני, יש לנו את האברכים, אשר אינם עובדים, ולומדים תורה כל היום. ועולים על כך משכורת של ממש מהמדינה. כמובן שמדינת ישראל היא יהודית. נתינת כספים לאנשים אשר רוצים ללמוד את תורת יהודים בארץ היהודים, היא דבר שיש בו טענה ויש בו היגיון. אך הכמות היא גדולה מאוד. ואי לכך, פתרון שאני מציע הוא הורדה ואפילו משמעותית של כמות הכספים שמקבלים האברכים במדינת ישראל. וכך אולי יהיה פוטנציאל שהם ייכנסו לשוק העבודה, בכך יתרמו למדינה וגם ילמדו תורה ועדיין יקבלו את הכספים.